אני כבר אצל אימא. תבוא לכאן. לוק, סוניטה. You see how צריך to do it? Like this. Yes. אני אעשה את זה. אימא, את רוצה לשתות? ריקי, זה לא השכן שלי מלמעלה? כן. הוא תמיד היה כל כך זקן? את סוניטה. I told you million פעם שאיף יו מטטה, you need to להזיז את השטיח וקלין גם אנדר. מקל, הוא הולך עם מקל. I clean a bit more, no clean a little. No, סוניטה, או קלין הרבה, או לא קלין בכלל. אוקיי, לא בכלל. ריקי, למה את מדברת איתה ככה? את חושבת שאני לא מבינה אנגלית? לא, אימא, אני מדברת איתה ככה, כי ככה היא מבינה. היא לא מבינה עברית. מעניין, דווקא אותי היא מבינה טוב מאוד. את תראי, סוניטה. Yes. תביאי לי בבקשה את הסוודר שלי. קר לי. שיקול. את רואה, היא מבינה עברית יופי. סליחה, אימא. את סוניטה, can you also bring my mother? את יכולה להכין לאימא תה, בבקשה? תה? אימא. תה. בסוודר. ריקי! ריקי, מה זה הרעש הזה? זה הפלאפון שלי, אמא. זה מה? פלאפון, כמו טלפון. זה טלפון? כן. נו, אז תעני, אולי זה דורצ'ו. אמא, אבא מת לפני 5 שנים. מה? אבא מת. אני יודעת, אבל מה זה קשור עכשיו? זה קשור, כי כרגע את אמרת. לא חשוב. נו, נו, למה את לא עונה? זה לא חשוב עכשיו. דבש, דבש. אה, אולי זה דורצ'ו. תהיה בריאה, המוח שלה מצטמק לגודל התמונה. אני לא רוצה לאכול. איך את? בסדר? עייפה. עייפה? ברור שאת עייפה. למה הבאנו מטפלת? את כל הזמן פה, דבש. טוב, זה לא חשוב עכשיו. מה חדש? מה חדש? ג'קי. דבש. יצא לנו חרוז. ריקי, עם מי את מדברת שם? איתי, אמא. אה, ג'קולה שלי. על מה דיברתם? אמא, הגיעו הפיצויים. מה? מה? הכסף מהגרמנים. למה הגרמנים רוצים לתת לי כסף? שואה, אמא. שואה. איך את מדברת? איך היא מדברת, אחותך? אמא, איך את מרגישה? היא מרגישה בסדר גמור. ריקי, למה את עונה במקומי? סליחה, אמא, תגידי לו איך את מרגישה? אני מרגישה בסדר גמור. יופי, אמא. ג'קי, מה עם הבדיקות? אנחנו נדע בעוד חודשיים. מה עוד חודשיים? מה יש בעוד חודשיים? הכסף מהגרמנים. זה ייקח חודשיים עד שהוא ייכנס, אמא. אוף, איזה דרק! כן, זה דרק. חיכינו כל כך הרבה זמן, עכשיו צריך לחכות עוד? שלא תגידו לדורצ'ו, כי הוא יחטוף התקף לב מעצבים. אמא, אבא מת. מה? אמא, אנחנו לא נגיד לו שום דבר, אל תדאגי. יופי. ילדים טובים אתם. למה את קשה, אמא? מה קשה? עדיף שאני אשקר לה? מה זה משנה דבר שהיא לא זוכרת? וגם אם תזכיר לה, זה רק יכאיב לה יותר, וגם ככה היא תשכח שוב פעם. טוב, זה לא חשוב. מה אמר הרופא? זה לא מוצא חן בעיניי, לחכות חודשיים. מה לעשות? זה לוקח זמן. ומה בינתיים? מחכים. חיים. תעני, הוא חמוד. נו, נו תעני כבר, אולי זה דורצ'ו. אמא, אבא ב... אבא אמר שהוא מאחר היום. שוב מאחר דורצ'ו. 50 שנה, פעם אחת הוא לא הגיע בזמן. אני רעבה, מתחשק לי אפונה. אני אכין לה. אמא, אני אסדר לך את הטלוויזיה בחדר. יופי, ילדים טובים אתם באמת. שימו סוודר, רוח פרצים. Thank you.
צריך סוודר? כי קר בחוץ. לאן הולכים? להזכרה של אבא. כן, שכחתי, כן. כמה זמן עבר? 7 שנים. לא, לא, מה פתאום 7 שנים? בשום אופן לא. את מתבלבלת. תודה, סוניטה. רוצה שאני בא לעזור? לא, זה בסדר. ג'קי יבוא לאסוף אותנו. ג'קולה בא? כן. למה הוא בא? לקחת אותנו להזכרה. איזה הזכרה? ההזכרה של אבא. איך ניסע? את לא זוכרת שאמרתי לך שג'קולה יבוא לאסוף אותנו? במונית? לא, אמא. ג'קי כבר לא נוהג במונית. דורצ'ו באמת לא אהב שג'קי נוסע במונית. זה מאוד מסוכן. יש אנשים רעים מאוד בחוץ. אמא, ג'קי ילד גדול, את לא צריכה לדאוג לו. אז מה אם הוא ילד גדול? יש לי הרגשה לא טובה. זה בסדר, אמא. אל תדאגי. מילושקה תבוא? לא. היא לומדת, אמרתי לה שלא צריך. כן, באמת לא צריך. ילדים לא צריכים לבוא לבית קברות. אמא, מילי כבר ממש לא ילדה. לא חשוב. דבש. ג'קי, למה עלית? היית מצלצל. איך תורידי אותה לבד במדרגות, אה? איך היה אצל הרופא? מה הוא אמר? מה שאת חושבת רק הרבה יותר גרוע. סוניטה. מה שלומך? I'm fine. How are you? בסדר. I took this מחברה שלי. ואצלנו את זה עושה להיות בריאה. תודה רבה, סוניטה. מי זה? לא לספר לאמא. לא, אני לא מספר. מי זה? אני אמא, אני. ג'קולה, ג'קולה שלי. תגיד לי, ג'קולה, מי זה שם? אני לא מאמין. עוד עוקבת אחרי השכן מלמעלה, אמא. דבש, תראי. הוא עוד חי. מה עשית לריקי? מה? תראה, יש לה דמעות. היא דואגת שאתה נוסע במונית. את דואגת לדבש? בטח שהיא דואגת לך. אתה צריך להפסיק עם זה. זה כל כך מסוכן. חוץ מזה, אתה כל כך רזה. אני אפסיק, אמא, אני אפסיק. ממחר. יופי. ואל תספרו לדורצ'ו. הוא לא אוהב שאתה נוסע במונית. הוא לא. אבל אמא, אבא מת לפני 7 שנים. אנחנו הולכים להזכרה שלו. אני יודעת שאבא מת, אבל שם אל תספרו לו, שלא ידאג. הוא לא צריך לדאוג. טוב, אמא, אנחנו לא נספר. כמה זמן עבר? כמה זמן הולכים? עוד מעט. מחכים לג'קולה? שיבוא עם המונית? כן. למה את עצובה? אני לא עצובה, אמא. נכנסתי משהו לעין. אני עצובה. למה את עצובה? אמא שלי מתה. אבל אמא שלך מתה לפני המון שנים. לא, אמא שלי מתה עכשיו. לאן הולכים? הולכים להלוויה. להלוויה של אמא? תגידי לה. She should know. But she forget. תגידי לה. I go and prepare the bag.
הולכים להלוויה של ג'קי, אמא. את זוכרת שג'קי היה חולה? הוא נפטר אתמול בלילה. ג'קולה? ג'קולה נפטר אתמול בלילה? אז מה יהיה? אז מה יהיה? אוי! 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 איפה דורצ'ו? יבוא עוד מעט. במונית? כן, במונית. אל תגידי לג'קולה. מה? מה לא להגיד לג'קולה? אל תגידי לג'קולה שאימא שלי מתה. הוא מרגיש לא טוב. ילדים לא צריכים לבוא לבית קברות. בסדר, אימא. אני לא אגיד לו. איפה ריקי? אני פה, אימא. מי את? את לא ריקי. את לא ריקי. אימא. לא, את לא ריקי. אימא. לא, את לא ריקי. מי את? לא, לא. איפה ריקי? איפה ריקי? ריקי. ריקי. סוניטה. ריקי. ריקי, ריקי. She wants you, ריקי. But she's said Ricky. She forgets, זה בסדר. ריקי. אני פה, אמא. ריקי! אני פה, אמא. אמא שלי מתה. מילי? מה? מי זה? זה השכן מלמעלה. תראי מה זה, הוא עדיין חי. מה השעה? נראה לי 5. תביא לי את הטלפון מהתיק. אוקיי. צריך להזכיר לסוניטה לתת לסבתא את התרופות של הלחץ דם. אמא, סבתא מתה. מה? סבתא מתה לפני 5 שנים. אה, נכון. שכחתי. לא נורא. חושבת שהיא כעסה עליי שלא באתי לבקר אותה? לא. לא, היא כבר לא זכרה כלום. היא לא זכרה מי אני. זה בסדר גמור שלא באת. ילדים לא צריכים לדאוג. אבל אני לא הייתי ילדה. אני לא רוצה לשכוח. זה בסדר, לשכוח מדי פעם, זה בסדר לשכוח. אני לא רוצה לשכוח אותך. לא תשכחי אותי. לאן הולכים? לא הולכים לשום מקום. נשארים כאן? כן. יופי. יופי.